מה אתה רוצה שנדבר על דעה? אתה בעד או נגד? נגד גאווה. למה אתה נגד גאווה? כי כל הבעיות זה מהגאווה. כל הבעיות זה מהגאווה. אוקיי. זה אתה בטוח בזה? כל הבעיות זה בגלל הגאווה? תן דוגמה. זה בגלל הגאווה, אתה אומר. מה אתה רוצה שאני אגיד לך שגאווה זה טוב? אני צריך להגיד, אני משער. מה אתה רוצה שאני אגיד לך שגאווה זה טוב או שגאווה זה לא טוב? מה בא לך? איזה עמדה אתה רוצה שאני אנקוט? שתנקוט שזה טוב. שזה טוב גאווה. אז אני אומר שגאווה זה טוב, ושכל הבעיות זה בגלל שאין לך מספיק גאווה. כל הבעיות זה רק בגלל שיש לך ענווה. אם אין לך גאווה, אין לך שום בעיות. בוא נבדוק, בוא ניקח עכשיו בעיה, בוא ניקח דוגמה. בעיה, אתה תביא בעיה שלך, ואנחנו נבדוק אם הבעיה הזאת זה בגלל הגאווה או בגלל הענווה. ואני אוכיח לך שזה בגלל שיש לך ענווה. אם אין לך גאווה, לא לך בעיה. אוקיי, בוא נבדוק. איזה בעיה יש לך, דוגמה? מעלים? הרבה. אחד, תן אחד. הרבה? אחד, תתן. נגיד... נגיד מישהו מקלל אותך, זה בעיה? לא כל כך. אבל נגיד דוגמה, נגיד, דוגמה נגיד, שאנשים מכבדים אותי. אוקיי. אני מרגיש שאני משהו. אם אנשים מכבדים אותך, אתה מרגיש שאתה משהו. זה חשוב יותר. עד כאן זה לא בעיה. איפה הבעיה? איפה יש בעיה? אתה אמרת שבעיה זה בגלל גאווה. יש נעימות עם זה. היא נעימות עם מה? עם הרגשה שאני כאילו מתכבד בזה. למה זה בעיה? כי אני לא יותר טוב מהם. תקשיב, אתה טוען שגאווה יוצרת בעיות. נכון? אני טוען שגאווה יוצרת פתרונות. ושהענווה יוצרת בעיות. עכשיו אני אומר, תיתן לי דוגמה לבעיה, בוא נבדוק אם זה בגלל הגאווה או בגלל הענווה. אז תיתן דוגמה לבעיה, ונראה אם זה בגלל הגאווה או בגלל הענווה. לא, אז תן בעיה. הנה, הבעיה שהזכרת. איזה בעיה? בעיה, נגיד, בן אדם... בעיה מסוימת. אם אני מרגיש גאווה שמכבדים אותי, אני מרגיש רע. אוקיי, למה אתה מרגיש רע? בוא ננתח את זה. אתה אומר שאם אנשים משבחים אותך, זה גורם לך להרגיש רע. אם אתה מתלהב מזה שאנשים מפרגנים לך, זה גורם לך להרגיש רע. זה מה שאתה אומר? כן. למה? תקשיב, בפשיטות, רע זה כשקורה משהו נגד רצונך. זה אתה מבין? רע, פירושו, שמשהו קורה נגד רצונך. זה הגיוני? יפה. עכשיו, אם אין לך רצון, תסתכל, אם אין לך רצון, אז זה לא יכול להיות נגד רצונך. נכון? זאת אומרת, שאם נגיד מישהו זו שופך עליך מים, רע לך, רע לך. למה? כי זה נגד רצונך. אתה אומר, אני לא רוצה שהוא ישפוך עליי מים, והוא שופך עליי מים. נכון? אז זה נגד רצונך. זאת אומרת שלמה אתה סובל לכאורה בגללה גאווה. יש לך גאווה שאומרת אני לא רוצה שישפוך עליי מים, ובכל זאת הוא שופך עליך, אז רע לך בגלל הגאווה, נכון? אתה איתי או לא איתי? אני איתך. תקשיב, רע לבן אדם בגלל שקורים דברים נגד רצונו, נכון? לא, נגיד את הדוגמה הזאת, אני יכול לנתח אותה בגלל הגאווה. למה בגלל הגאווה אתה סובל? לא, למה בגלל הענווה אתה סובל? לא, בגלל הגאווה, כי אם אני לא הייתי מרגיש שאני משהו... תקשיב, בוא אני אקצר לך את הסיפור. אם היה לך גאווה 100%, היית חושב שאתה אלוהים, ואז הכל כרצונך? אם היה לך ענווה 100%, היית חושב שאתה כלום, וגם הכל כרצונך? הבעיה היא שאתה אומר, אני משהו, אבל לא אלוהים. אז לכן לפעמים זה כרצונך, ולפעמים זה לא כרצונך, אתה מבין? הבעיה זה לא בגאווה ולא בענווה.
אם יש לך ענווה 100%, שאתה כלום, אז לא יכול להיות לך שום דבר. אם יש לך גאווה 100%, שאתה הכל, אז גם לא יכול להיות לך שום דבר, כי זה הכל כרצונך. הבעיה היא שאתה אומר, אני משהו, אבל אני לא הכל ולא כלום. זאת אומרת, אם אתה חושב שאתה הכל, יפה, אז מה גילינו, שמה הבעיה בענווה או בגאווה? לא בזה ולא בזה. הבעיה היא בזגזוג. הבעיה היא שעוד לא החלטת אם אתה משהו או הכל. אני החלטתי, אבל... אני מסביר לך פעם. אם יש לבן אדם גאווה מלאה, אם הוא חושב שהוא אלוהים, הכי גדול, אז לא משנה מה קורה, זה איך שהוא רוצה. מה שקורה זה אני רוצה, אין בעיה. ואם אין לו בכלל גאווה, יש לו רק ענווה, הוא חושב שהוא כלום, גם אין בעיה. כי אם אתה כלום, אז אין לך שום בעיה. הבעיה היא שאתה חושב שאתה משהו, אבל לא הכל. אתה מבין מה אני מנסה? כן, עושים. אז זהו, אז אמרנו, אז הבעיה זה לא בענווה ולא בגאווה, הבעיה זה במשהו אחר, הבעיה היא שם זלזל. אתה מבין מה אני אומר? איך? מה אתה מבין? תסביר. אתה אומר שהבעיה היא שהגאווה היא חלקית. והענווה היא חלקית. הענווה היא שמלא החצי השני שלה, הפד השני שלה זה הענווה, נכון? נכון. אז הבעיה זה בחלקיות. בדיוק. אתם מבינים את הסיפור? יש שני בני אדם, יש אחד שאומר לא אכפת לי שירקו עליי ואז אין לו בעיות, יש בן אדם שאומר גם אם יורקים עליי אני רוצה את זה וגם אין לו בעיה. הבעיה מתחילה שאתה אומר אני לא רוצה שירקו עליי אבל אם יורקים עליי אני לא רוצה את זה. כאילו אם או שתחליט שאתה כלום, תגיד אני כלום, לא אכפת לי יורקים עליי, מה שקורה קורה לא מעניין. אופציה נוספת שתהיה בגאווה, תגיד אני אלוהים, גם אם מישהו יורק עליי, אני אחליט לעצמי מה אני רוצה להרגיש. אני רוצה להרגיש טוב, אני ארגיש טוב. אז בכל מקרה אין לך בעיה. הבעיה מתחילה שאתה אומר, אני לא רוצה שירקו עליי, אבל אם יורקים עליי, אני לא מרגיש טוב. אני כאילו כפוף מישהו אחר, הוא מחליט לי מה אני ארגיש. כאילו או שתגיד, לא אכפת לי מה קורה איתי, או שתגיד, לא משנה מה קורה איתי, אני מחליט מה אני ארגיש. אבל אם אתה אומר, אכפת לי מה קורה איתי, אבל אם מישהו יורק עליי, אז הוא שולט בי מה אני מרגיש, אז אתה מתחיל להסתבך. בקיצור, תנקוט עמדה. או שתגיד, לא אכפת לי מה קורה, אז אין שום בעיה. או שתגיד, כל מה שקורה, אני ארגיש טוב, ואני אחליט מה אני ארגיש. אף אחד לא אחליט לי מה אני ארגיש, אני אחליט מה אני ארגיש. לקחתי פי עמדה. כי אתה לא מצליח לנקוט עמדה. כי אתה לא מצליח לנקוט עמדה. כי אתה לא מצליח, איזה עמדה לקחת? שאני כלום. אתה כלום? אבל אם אתה אומר, אני נוקט עמדה שאני כלום, אז זה כבר לא כלום. זה כבר ממש. אם אתה אומר, אני כלום, אז אתה לא כלום, אתה מה? לא, אני דבר... טוב, בקיצור, הבנו את הפרויקט, תקשיב. הנושא הזה, הבנו אותו, הבעיה זה לא בגאווה, לא בענווה. אתה צריך להחליט, או... של או שאני מבטל את עצמי, לא אכפת לי מה קורה, או שלא משנה מה קורה, אני מחליט מה אני מרגיש, ובזה סגרנו את העניין. ומשנה לי איזה כיוון? לא משנה, עיקר דבחר קצת. שזה אותו דבר בסוף. טוב, הנושא הזה, הבנו אותו. נניח. זה לא נכון. זה לא נכון? אתה בטוח בזה? כן. אתה בטוח שזה לא נכון? כן. אוקיי. איך אני, נניח, אני גאוות. כן. אני עכשיו רוצה להחליט שאני צלול. לא, אבל אם אתה גאוות, גם אין בעיה. לא, הבנתי, אין בעיה עם זה שאני גאוות. ואין בעיה עם זה שאני צנוע. יש בעיה עם זה שאין במה שחושב שגאוותן זה לא מסתכל. וצנוע זה לא מסתכל. זה לא מסתכל. אבל זה לא נושא השיחה שלנו, אתה עברת נושא. איך אני מחליט את זה? אבל לא נכון. מה רגע, תחליט. קודם כל אתה עבר את הנושא, אבל אתה שואל עכשיו שאלה אחרת, אתה שואל איך להחליט. איך להחליט זה נושא בפני עצמו. השאלה לא הייתה איך להחליט. השאלה הייתה שהוא יבין שהבעיה זה לא בגאווה ולא בענווה. זה המטרה של השיחה. המטרה של השיחה זה שיבין שהבעיה היא זה לא אם יש לך גאווה או ענווה, השאלה אם אתה הולך עד הסוף. אם אתה אומר, אני עם הגאווה שלי ואף אחד לא יגיד לי מה אני מרגיש, אין לך בעיה. אם אתה אומר, אני עם הענווה שלי ולא אכפת לי מה אני מרגיש, אין בעיה. הבעיה היא שאתה אומר, אכפת לי מה אני מרגיש, כאילו אני אחליט מה אני רוצה להרגיש, אבל אני לא אחליט עד הסוף מה אני רוצה להרגיש. כאילו אתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב, אבל אני נותן למישהו אחר לגרום לי להרגיש רע. אז אתה מסתבך.
או שתגיד, לא אכפת לי מה אני מרגיש, או שתגיד, אכפת לי עד הסוף, ואני אחליט מה אני מרגיש. טוב, רק את הנושא...